טוב, בואו נשאל, מדוע הופתעה ישראל מפרוץ מלחמת יום כיפור? יש 4 גורמים עיקריים מדוע ישראל הופתעה. 1, כישלון מודיעין. ישראל היה לה את המערך המודיעין מאוד מאוד משוכלל, שאמור לתת התראה כדי לגייס מילואים. אבל מה שקורה, המערך המודיעיני נתן המון מידע, אבל פרשו אותו לא נכון באגף המודיעין. זאת אומרת, גורם ראשון, כישלון המודיעין. גורם שני, מדוע ישראל הופתעה, זה המושג שכולנו לא זוכרים, קונספציה. קונספציה בעברית זה הנחה. הנחה, מה אני מניח? הנחת העבודה של צה"ל, של הרמטכ"ל דוד אלעזר ושל ראש אמ"ן אלי זעירא, הייתה שמצבאות ערב לא יצאו למלחמה לפני 1975, עד שלא ישקמו את חילות האוויר שלהם, שבמלחמת ששת הימים ישראל פרקה את חילות האוויר שלהם. ולכן הקונספציה, כולם דבקו בה, מלחמה לא תהיה לפני 75, רק את החיילים לא עדכנו את זה. הגורם השלישי, למה ישראל הופתעה, כמו שדיברנו בחלק הראשון, אופוריה, שאננות, יהירות, במיוחד לאחר הניצחון המזהיר במלחמת ששת הימים, ניצחון שהיכנו את צבאות ערב, מכה קשה. גורם רביעי להפתעה, ישראל במשך 6 שנים בנתה לאורך תעלת סואץ קו ביצורים של מוצבים שנקרא קו בר לב, על שם הרמטכ"ל שבתקופתו בנו את הקו הזה, מוצבים לאורך כל התעלה, וכולם בישראל היו פתוחים. אין שום סיכוי שצבא המצרי יחצה את התעלה. לכן אנחנו יכולים לנוח, להירגע, יש לנו מודיעין, יש לנו קונספציה שאומרת שלא תהיה מלחמת 1975, הצבא הערבי לא שווה כלום כי אנחנו שאננים, ויש לנו את קו בר לב שאין שום סיכוי שצבאות ערב יחצו אותו. אבל מה שהתברר ב6 באוקטובר בשעה 2 בצהריים, כשירדו המטח ארטילריה גם ברמת הגולן וגם במצרים, המצב היה קשה מאוד. בשבוע הראשון של המלחמה, המצרים והסורים תופסים את צה"ל לא מוכן למלחמה. הסורים כובשים כמעט את כל דרום רמת הגולן, ולמלא גבורתם של לוחמי השריון, חיילי גולני, צנחנים וכל יחידות צה"ל השונות שלחמו. הסורים הגיעו כמעט עד לכנרת. את כל קווים, הקו בר לב, כל המוצבים נכבשו חוץ ממוצב אחד. זאת אומרת, כל ההנחת עבודה שישראל בלתי מנוצחת קיבלנו ב7 הימים הראשונים מכה קשה. רק אחרי שבוע של מלחמה צה"ל מתעשת בעזרת גבורת של לוחמים וגם גבורתם של מפקדים זוטרים, ומצליח להפוך את המלחמה עד שב-22 ביוני 22 באוקטובר צה"ל 40 קילומטר מדמשק, 100 קילומטר